בואו נהיה קצת תכלסים. אז מה היתרונות של מיינדפולנס בתקופת הלימודים? מחקרים מראים שמיינדפולנס, כלומר תשומת לב לכאן ועכשיו, עשויה להוביל לניצול מקסימלי של כלי התודעה. שזה אומר חשיבה ברורה וממוקדת יותר, ריכוז יותר טוב, שיפור בביצועים והישגים, רגש חיובי מוגבר, שביעות רצון, הערכה עצמית גבוהה, שיפור בציונים, שיפור בחשיבה יצירתית, רמות מתח נמוכות יותר. ללמד אתכם כיצד להיות אתם בגרסה היותר טובה שלכם, ניצול של מלוא הפוטנציאל שלכם, לחזור ולהיזכר מי אתם, מה היכולות שלכם, הכל כבר שם, לפעמים רק צריך לנער קצת אבק, להפחית את רעשי הרקע ולהתחבר שוב לילד הסקרן שבכם, זה שמתרגש ומסוגל ולא פוחד כמעט מכלום. אז כמה תשובות על כמה שאלות נפוצות. מיינדפולנס, זה אומר לשלוט על המחשבות? לא, זה להבחין ולהיות פתוח בנעימים לחוויות חדשות. האם מטרת התרגול היא להרגיש שלווה ושקט? הרעיון הוא לא לייצר חוויה מסוימת או לשלוט בדברים, אלא להיות עם מה שקורה כרגע, עם מה שחווים ומרגישים, טוב או רע, עם כל קשת הרגשות האנושית בכם. לא לכוון לרגש מסוים שנראה שנכון להרגיש. כשזה קורה, מגיעה גם שלווה פנימית. זה עושה אנשים פסיביים? זה נכון שלפעמים משתמשים בביטויים של הרשו לדברים להיות כפי שהם, או אפילו היכנעו. אבל כשמתרגלים, מבינים למה באמת מתכוונים בקבלה הזאת של הדברים. ככל שמקבלים את הדברים, נהיה יותר בהיר מה באמת קורה, והפעולה שיוצאת מזה, התגובה שלנו, היא יותר מתאימה, יותר מקדמת אותנו בחיים. אז מה עכשיו אני צריכה לשבת על איזה הר, או למצוא יער שקט כדי לתרגל? יש כאלה שמדמיינים מישהו יושב ישיבה מזרחית על איזה הר, ויש כאלה שמדמיינים מחבקי עצים, אבל אל תתפסו לתמונה הזאת. התרגול הוא באמת משהו שאפשר לעשות בכל זמן, בכל מקום. לא צריך לטוס להודו או אפילו לשים בגדי יוגה, רק להקשיב ולהתמסר. הרעיון הוא לאמן את שריר המיינדפולנס כדי שתוכלו להשתמש בו באופן טבעי גם מחוץ לתרגול. להביא מיינדפולנס לכל פעולה, הליכה, אכילה, נהיגה באוטו, יחס לילד, לאנשים שאתם עובדים איתם. מחקרים מראים שאפילו תרגול של רק 5 דקות ביום ישנה את חייכם. מתי כדאי לתרגל? הרוב הגדול של האנשים מתחלק לאנשי בוקר, שרוצים לתרגל בבוקר כדי להרוויח יום מלא אנרגיה, יום מפוקס, ואנשי הלילה שמתרגלים לפני השינה כדי ליצור מעבר רך יותר בסיום יום לשינה איכותית יותר והיפרדות ממחשבות תורדניות ויום עמוס, ויש גם את אלה שמתרגלים יותר מפעם ביום. וגם הכנו עבורכם מדיטציות קצרות לתרגול לפני מבחנים, או במהלך יום לימודים אם אתם מרגישים פתאום לא מרוכזים, או אם פתאום נפלה עליכם עייפות או עומס וצריך איזה ריסטארט ליום שלכם. מה שכן חשוב זאת ההתמדה, רק היא תביא לתוצאות. ואם אתם אומרים שאין לכם 5 דקות ביום להקדיש לעצמכם, אז תעשו בדק בית. אני לא מצליח לעצור את המוח בתרגול המדיטציה. לא צריך לעצור את המוח, גם אי אפשר. המוח הוא כמו הלב, אנחנו לא רוצים לעצור אותו. התרגול הוא לא לנסות לא לחשוב, אלא להבחין בזה שהמוח נודד, ובעדינות לחזור ולהתמקד בנשימה או בחושים. זה יכול לקרות 10 פעמים בתרגול או 100. אחד הדברים היפים בתרגול זה שלכמה דקות אתם לא צריכים להיות הכי טובים, לא הכי מוכשרים, פשוט יכולים לנוח במה שיש כאן ועכשיו, בלי לנסות להשיג כלום, רק להיות. זה ההישג של התרגיל, שלכאורה נוגד את כל מה שחינכו אותנו עליו. אולי זה נשמע קצת מורכב, אבל זה ממש לא, רק צריך להתמסר בסקרנות ובפתיחות. יהיו כאלה שירגישו שינוי ממש אחרי תרגול אחד, יהיו כאלה שיקח להם קצת יותר זמן. אולי התרגול בהתחלה יגרום לכם להירדם עוד לפני שהוא יסתיים, ואולי דווקא למוח לטחון יותר מתמיד, וגם לכל אחד יהיו ימים יותר זורמים, פחות זורמים. אין תרגול טוב או לא טוב. עצם זה שהחלטתם לעצור ולאפשר לעצמכם רגע להקשיב לעצמכם כאן ועכשיו, עשיתם את הכי טוב שלכם כרגע. ותודה, תודה שאתם מאפשרים לי לקחת חלק במסע שלכם. תרגול נעים.